כל הכבוד להם. אני לא הייתי מצליח להפוך את הסמארטפון שלי לפסנתר, אבל הייתי עושה איתו דברים אחרים, כמו למשל מצייר איתו על קנבאס. נמצאים איתי צביקה מרקפלד ושרעון פז, שבנו רובוט ציור שזז לפי תנועת הסמארטפון. זה המכשיר הזה. נכון. ומה גרם לכם להמציא אותו? האמת שאנחנו כבר מזה כמה זמן עובדים על כל מיני דברים, כל מיני פלטפורמות שמחברות בין העולם הפיזי לווירטואלי. כן. וזה היה איזשהו המשך של תהליך שהוא התחיל בגרסה הדיגיטלית שלו, שבעצם משתמשת בפלאפון כמו מברשת ציור, והחלטנו שאנחנו רוצים להחזיר את זה לעולם הפיזי, לעשות את זה קצת יותר מלוכלך. כמה זמן עבדתם על הרובוט הזה? בין 3 שבועות לחודש, משהו כזה. אוקיי. סך הכל במצטבר. ומה ציירתם כבר? הציור הוא ציור יותר אקספרסיבי, כן? כמו ג'קסון פולוק. למשל, כן. אוקיי, יפה. אז איך זה עובד? אז יש את הטלפון שמריץ תוכנה יהודית שכתבנו, ששולחת, מתחברת לדבר הזה בבלוטוס, ושולחת כל הזמן מידע בנוגע לסנסורים של הטלפון, בנוגע לאקסלרומטר שלו. אני מסתמך על זה. תאוצה. תאוצה, כן. טוב, מד התאוצה. מד התאוצה, בצידוד, כן. אפשר להתחיל לצייר? כן, בוודאי. אז בוא תתחיל אתה, אני אמשיך. אני אבין איך זה עובד פחות או יותר. אוקיי. יש לך בעצם תוכנה, אפליקציה שכתבת על הסמארטפון שלך, היא שולטת ברובוט. כן. יש לו שם לרובוט? אנחנו קוראים לזה האקשן פיינטר. אקשן פיינטר, אוקיי, הנה, הוא מתחיל לזוז, ובאיזשהו שלב הוא גם אמור להטיז. כן, כשאני לוחץ. צבע. אוקיי, קצת צבע צהוב, קצת צבע אדום. מה עם כחול? אוקיי, הנה הכחול מגיע ומשפריץ. תשמע, זה מהמם, זה באמת מזכיר קצת את פולוק. למה לא משהו יותר ריאלי? ריאליסטי? פחות כיף, וגם... רוצים פחות להסתמך על ה... רוצים יותר שאנשים ייהנו מאקט היצירה עצמו. אפשר? בוודאי, תלחץ ותן תנועה חזקה. אני לוחץ ונותן. כן. רגע, אוקיי. כל עוד אתה לא... קצת משתגיע. כן, אתה יכול מדי פעם תרפא, כדי שהוא יטען מחדש כביכול, ואז תלחץ ותן תנועה חזקה. נותן, זה לא מספיק חזק. תמשיך ללחוץ. כן. אוקיי, טוב. איך הוא מחליט מתי כחול, מתי צהוב, מתי אדום? לפי הצורה שבה אתה מזיז את היד, יש לו איזה מערכת קבלת החלטות שלא לגמרי מובנת לנו, בני האדם. אתם המצאתם את זה, מה לא מובנת? אתה יודע, רובוט לפעמים מקבל חיים משל עצמו, הוא נהיה אוטונומי קצת. רק שלא פשוט תשתלט לנו על האולפן. מוהה. טוב, צביקה וסרון, תודה רבה לכם. תודה רבה. ותודה רבה לרובוט הזה, אני אמשיך בינתיים לצייר, ורק ניפרד מכם. עוד תוכנית של גאדג'טים הגיעה לסיומה, אנחנו ניפגש בשבוע הבא, באותה שעה, באותו המקום.